יש הבטחה גדולה ביותר, שכל אחד מאיתנו חייב לקחת לליבו את דברי הזוהר הקדוש האלו. שכל מי ששומר על ברית הקודש, זוכה למלכות. כל בן אדם, רבותיי, רוצה מלכות. כמו שאמרנו, מה זה מלכות? מלכות בנשמה היהודית שלך, ומלכות בפרנסה. ואומר הזוהר הקדוש, הבטחה גדולה ביותר, תשמעו רבותיי. וכל מי ששומר עוד ברית קודש, זוכה למלכות, כמו שיוסף. ובישראל, בגלל ששומרים ברית, זוכים למלכות, אומר פה הזוהר הקדוש, הבטחה שמי שמאמין לרבי שמעון בר יוחאי יכול לצאת מאפלה, מעניות, מדוחק הפרנסה לאור גדול ביותר. מה זה מלכות? המלכות רבותיי זה הספירה שמשפיעה את כל הפרנסה לעולם לכל הגויים, לכל היהודים, לכולם. לפני המלכות מה יש? מידת היסוד. היסוד, רבותיי, מי זה? יוסף הצדיק. יוסף הצדיק, שזה היסוד, משפיע על המלכות, ואז המלכות משפיעה פרנסה לבן אדם. מה קורה לבן אדם שהמלכות שלו, שהיסוד שלו פגום? היסוד פגום, המלכות מביאה לו פרנסה בדוחק, בקושי פרנסה. לכן אומר הזוהר הקדוש, ישראל, בגלל ששומעים ברית קודש, זוכים למלכות. נאמר בהם, כל ישראל... בני מלכים, ומשה רבנו משום ששמר את הברית, נאמר בו, ויהי בישורון מלך, אשריהו מי ששמר את הברית. הקדוש ברוך הוא עשה חוק, טבע בעולם, מי ששומר על הברית זוכה למלכות. איי, אנחנו רואים רשעים גדולים שחוטאים ועושים עבירות, וכופרים ואפיקורסים, והנה יש להם עשירות גדולה. רבותיי, זה לא קושייה, הרי גם משה רבנו שאלת הקדוש ברוך הוא, מפני מה יש צדיק וטוב לו, צדיק ורע לו, רשע וטוב לו, רשע ורע לו. הקדוש ברוך הוא אומר למשה רבנו, משה רבנו אומר לו ריבונו של עולם הודיעני נא דרכיך אני לא מבין את הדבר הזה, איך יכול להיות? בן אדם רשע, כופר, אפיקורס, פרוצה, מה זה פרוצה? ערומה, איך יש להם שפע גדול? רבותיי, זה לא קושייה, גם משה רבנו שאל את הקושייה הזאת מי שיש לו אמונה יהודית בתורה הגדושה, בחכמים, ברבותינו עליהם השלום, זה לא קושייה למה? אומר המערשה בדימור המתחיל בגמרא, מסכת ברכות רשע וטוב לו. מה זה רשע וטוב לו? אומר המהרשה הקדוש, בגלל שאותו רשע עשה קצת מצוות ומעשים טובים. מה קורה לו? הוא חייב גיהנום, אבל יש לו מצוות. מה עושה אומר המהרשה? הקדוש ברוך הוא פרעו לא במזומן בעולם הזה. אומר לו, כך, אתה אוהב את העולם הזה? קח קש מזומן על העולם הזה. למה? כדי להיפרע ממנו בעולם הבא, כדי להכניס אותו לגיהנום, השם ירחם. אז אם האדם הוא רשע וטוב לו, השם ירחם ישבור ויציל, מה הוא עושה? הוא מקבל את העולם הבא בעולם הזה. אם בן אדם רוצה להיות כמו עשו הרשע, לקבל רק את העולם הזה. אבל להיכרד מחיי העולם הבא שזה הנצח נצחים. שאומר הרמב״ם, הנקמה שאין לך, הנקמה הגדולה ממנה. הדבר הקשה ביותר שיכול להיות ליהודי מאמין. או לבת ישראל מאמינה. מה זה? שחס ושלום תיקרר את הנשמה בחיי העולם הבא. מה זה שווה כל העולם הזה 70-80 שנה אם אתה מאבד את העולם הבא שלך? שום דבר לא שווה. אבל בן אדם שהוא מאמין וקשה לו בפרנסה וקשה לו בכל מה שהוא עושה בחיים שלו, אומר הזוהר הקדוש ישמור על ברית הקודש. כמו שיוצא פה בגלל שעמד בניסיון, בפיתויים הקשים. שמר על ברית הקודש, מה הוא זכה? הוא זכה למלכות. ככה כל בני ישראל וכל בנות ישראל ששומעות על הצניעות כששומרים על הברית, על הקדושה ועל הצניעות, רבותיי, זוכים למלכות. מה זה מלכות? הרחבת הדת, שפע. ואיך זוכים לזה, רבותיי? כשאדם שומר על ברית הקודש, ובת ישראל לא יכולה בצניעות, זוכה למלכות. אומר זוהר הקדוש, אוי לו למי שלא שומר את עוד ברית קודש. אשרי מי ששומר את עוד ברית קודש. מי ששומר את על ברית קודש, יהיה דלה ממילה שמע. דלת מן אחד. עין מעוד שמע. האדם אומר שמע ישראל, אדוני אלוהינו אדוני אחד. מה זה שמה? במילה שמה יש את האות האחרונה, זה מה? עין. ובמילה אחד מה? יש דלת. מי ששומר על ברית הקודש, יש עליו עט שמעיד אליו, היהודי הזה שומר על ברית הקודש. מגיע למלכות, שפע, פרנסה, יישוב הדעת, שמחה. הבת ישראל לא נחל בצניעות, מגיע לשפע, ברכה והצלחה. אומר <אז> הזוהר הקדוש, אם לא שומר על ברית הקודש, מה קורה לאות דלת? יש באות דלת קוץ, של האות יוד. רעות י' <יהוד> זה נגד הברית. ברגע שחס ושלום אדם פוגם בזה, או בחורה הולכת בחוסר צניעות, פוגמים בה י'. מה נשאר? אל אחר, סדרה אחרה. ברגע שיש אל אחר, השם ירחם ושמור ויציל באים צרות על הבן אדם, על כי אין אלוהי בקרבי, מצאוני הרעות האלה. לכן אומר הזוהר הקדוש, הבטחה גדולה. מה שיוסף הצדיק זכה לכל המלכות, לכל השפע, לכל הפרנסה, הכל בזכות שמירת ברית קודש.